טוב חברים, אני לא אקח הרבה זמן על דיבורים. אני חושב שישראל פינקלשטיין לא צריך הרבה להציג אותו. בהחלט יש לנו היום מזל גדול מאוד שיש לנו מומחה בסדר גודל כזה כמו ישראל. הוא בהחלט אחד הארכיאולוגים, ואני לא אגזים אם אני אגיד, אחד הארכיאולוגים הגדולים שיש היום בעולם, וכמובן בארץ, וככה אנחנו בחוגים שקרובים לארכיאולוגיה קוראים לו גדול הדור. אני חושב שהמחקרים שלו השפיעו ומשפיעים על כל אחד מאיתנו היום בישראל, ועל איך אנחנו תופסים את עברנו ואנחנו מבינים. אבל אני, עוד פעם, אני לא אבזבז זמן יקר שיש לנו עם ישראל. ישראל, הבמה לרשותך. כן, אז קודם כל תודה רבה על המחמאות, אני מקווה שאני ראוי להם, אני לא לגמרי בטוח, ואני שמח להיות עם כולכם. אז שלום לכולם, בוקר טוב לכולם. אלכס ביקש ממני לדבר היום על עניין מיקומה של ירושלים בתקופת הברונזה והברזל. זה נושא מאוד מעניין ומאוד חשוב, משום שהוא קשור באין ספור ויכוחים, גם באשר למצב בארץ ישראל במאה העשירית לפני הספירה, ימי כביכול הממלכה המאוחדת של דוד ושלמה, במסורת המקראית לפחות, והוא קשור גם לעניין הזה, קשור גם למתודולוגיה של ארכיאולוגיה, וגם לתקופות יותר מאוחרות, למשל לספרות המקראית של ימי התקופות היותר מאוחרות, כלומר לספרות המקראית של מחברים כגון, שבאים לידי ביטוי בספרי עזרא נחמיה ודברי הימים. אז אני רוצה איך שוב לנסות לדבר על זה, אני מבין אלכס שיש לי כחצי שעה, נכון? לא, אתה יכול לדבר חצי שעה, 40 דקות, ואנחנו נשאר גם שאלות אחר כך. בסדר, אני חושב שיקח לי חצי שעה בערך, ואז אם יהיו שאלות אני אשמח לענות. רק סליחה שנייה אחת, לפני שאתה מתחיל, אני מבקש שתגדיל את המצגת לתמונת מסך מלאה. לגמרי אתה צודק. תודה. הנה המצגת, בסדר? לא, עוד רגע. הנה עכשיו, יופי. יופי, טוב שהזכרת לי, באמת שכחתי, מצוין. אוקיי, אז הנה כאן אנחנו מתחילים, פתרון, קראתי לזה הטל על ההר, פתרון לבעיית מיקומה של ירושלים בתקופת הברונזה והברזל, עם סימן שאלה, כי תמיד אנחנו צריכים להיות, אתם יודעים, צנועים בהצעות שלנו בצורה זו או אחרת. ובכן, יש בעיה בירושלים. הבעיה עם ירושלים, אני קורא לזה, וזאת הבעיה של זיהוי מקומה של ירושלים. כיוון שבמצב העניינים הנוכחי, ההשקפה המקובלת היא שהתל של ירושלים נמצא בשלוחת עיר דוד, שאתם רואים עכשיו מול עיניכם. כלומר, השלוחה הנמשכת ממסגד אל-אקסא, מהר הבית ודרומה, והיא תחומה בצד מזרח על ידי הקדרון, ובצד מערב על ידי הגיא או הטירופויון בשפתו של יוסף בן מתתיהו, שלוחה ארוכה וצרה, שנמשכת כאמור דרומה, ובצדה המזרחי נמצא מעיין הגיחון, שהוא מקור המים של ירושלים. ולפי דעתי מעיין הגיחון הוא זה שגם הביא את החוקרים, או רוב החוקרים, או נגיד אחרת, שני דברים הביאו את החוקרים לקבוע את מקומה של ירושלים בשלוחת עיר דוד. וכאן כשאני אומר שלוחת עיר דוד, אני מבקש מכולכם להבין שעיר דוד בא במרכאות כפולות. איפה אני אומר על זה משהו? כפולות ומכופלות. אז שני דברים הביאו את החוקרים לקבוע את מקומה של ירושלים כאן. העניין האחד היה חוסר היכולת לעבוד בהר הבית, מסיבות ברורות, זה נכון היה כבר במאה ה-19, וזה ודאי נכון במאה ה-20 והיום. והעניין השני, מקומו של המעיין, שנמצא למרגלות השלוחה ולא למרגלות הר הבית. אז יש אולי עניינים נוספים אחדים. אז כאמור, לפני שאני ממשיך, אני רוצה הערה לגבי כל מיני שמות שמדביקים למקומות בירושלים. אתם קוראים בספרות על הארכיאולוגיה וההיסטוריה של ירושלים, אתם פוגשים מושגים כגון עיר דוד, המילו, האופל. צריך להבין שכל אלו הם חסרי משמעות לחלוטין. אין לנו שום מושג איכן נמצאים המקומות האלה בירושלים. אפשר שהם כאן, אפשר שהם במקום אחר, אולי בהר הבית, איננו יודעים. הזיהוי של המקומות האלה הוא כתוב על קרח למעשה. ואתן לכם דוגמה, המושג עיר דוד. אנחנו בעברית מודרנית מסתכלים על המושג עיר דוד ואומרים, הנה צריך להיות איזשהו עיר, איזה משהו גדול, איזה יישוב. אבל בעולם המקרא, בספרות המקרא, עיר יכול להיות גם משהו מצומצם ביותר עד כדי בניין אחד. ולכן אנחנו לא יודעים בעצם במה מדובר. ולכן אנחנו חייבים להתנתק מהמושגים האלה
אם אנחנו באים באמת ובתמים בניסיון להבין את הדברים, להבין את השטח. עכשיו, הבעיה המרכזית היא כזו, הבעיה המרכזית היא שתקופות ארוכות בהיסטוריה של ירושלים, שמתועדות ספרותית, צורה זו או אחרת, איך אני אומר על זה כמה מילים, לא מיוצגות בשלוחת עיר דוד, למעשה. אם ניקח את השלוחה הזאת כמו שאתם רואים אותה כאן, רוב השלוחה, בחלק שמדרום למעיין, כלומר שימו לב עכשיו לאחבר, הנה המעיין נמצא כאן, אז כל החלק של השלוחה שנמצא כאן, למעשה יש בו שרידים מסוף תקופת הברזל, מהמאות השמונה והשבע לפני הספירה, שבנויים על הסלע, ומעליהם יש שרידים מהתקופה ההלניסטית המאוחרת, כלומר החשמונאית. וכל מה שלפני המאה השמינית איננו כאן, וכל מה שבין המאה השביעית, או שנת 600, 586, ונגיד שנת 200, או לפי דעתי אפילו יותר מאוחר, אולי 150, 130, לא מיוצג כאן. וזה כולל תקופות שיש לגביהם עדות ברורה לקיום יישוב. בואו ניתן לכם שלוש דוגמאות, ברורות לחלוטין. א', תעודות אל אמרנה, במאה ה-14 לפני הספירה, מספרות, שירושלים הייתה הבירה, המרכז, של עיר המדינה, ששלטה בהר הדרומי של ארץ ישראל. כלומר, בכל ההר הדרומי, נאמר, מאזור ירושלים, קצת צפונה אולי, ובעיקר דרומה, הרי יהודה, עד בקעת באר שבע. איפה היישוב הזה? בכל השלוחה הזאת, אין אפילו קיר אחד. קיר אחד. לא בניין, קיר אחד. שאפשר בוודאות לייחס אותו לפרק הזמן הזה של תקופת אל אמרנה, כלומר, במאה ה-14 לפני הספירה. אנחנו נמצאים כאן בתקופת הברונזה המאוחרת. אני חוזר, הברונזה המאוחרת. מכתבי אל אמרנה זו התכתבות בין ערי המדינה של ארץ ישראל לבין שני פרעונים במצרים במאה ה-14 לפני הספירה. וכאמור, חוץ מכמה חרסים פה ושם, בעיקר באזור שמעל המעיין, אין כלום. עכשיו, יש גם את העניין של המאה העשירית. עכשיו, כמובן אפשר להגיד שהמאה העשירית זה הכל פיקציה שהומצאה על ידי ארכיאולוגים וחוקרים ומתוך חוסר הבנה של הספרות המקראית. שיש בזה מידה מסוימת של אמת. אבל בכל אופן, לא לגמרי סביר העניין, שהכל לחלוטין מומצא, לפי דעתי לפחות, ולכן הייתי רוצה לראות משהו מן המאה העשירית, מן המאה העשירית בשלוחת עיר דוד אין כמעט דבר. אין למעשה דבר, אין כמעט דבר, אני אומר את זה בזהירות הראויה, אם נעשה מאמצים מלא נושאים, אולי נמצא איזה קיר. עוד יותר גרוע מכך, זה העניין של הספרות המקראית המאוחרת, התקופה הפרסית, הלניסטית מוקדמת למשל, ועד החשמונאית. כשאני אומר חשמונאית, אני לא חושב שהחשמונאים בנו בירושלים ביום הראשון של תחילת המרד. אני חושב שבנייה בירושלים באה בעיקר בימי החשמונאים, מתחילה בצורה משמעותית בימי הורקנוס, כלומר בערך ב-130 לפני הספירה. אז אין כמעט כלום. עכשיו, אפשר להגיד שספר נחמיה הוא ספר מאוחר, למשל. אני גם גורס שהרבה בספר נחמיה בא ממציאות חשמונאית, אבל לא כולו. ויש את העניין הזה, מי שמכיר קצת בחקר המקרא, של זיכרונות נחמיה, שדי קשה לשים אותם על רקע, על רקע חשמונאי בלבד. אז איפה הישוב? על מה מדובר כאן? כלומר, יש כאן קשיים משמעותיים ביותר. עכשיו, אם אני ממשיך הלאה, כן, כמו שאני מראה לכם כמה תמונה הזאת, שרידים מן המאה העשירית, זאת אומרת, סוף תקופת הברזל המוקדמת, נמצאו רק באזור המעיין, וגם כן מעט, לא הרבה. אז כאן התמונה הזו היא קצת יותר טובה אולי כי היא לפני שהיישוב היה בנוי כל כך כמו היום, התמונה הזאת תצומה אולי בשנות אני מעריך ה-80 הראשונות של המאה ה-20, אז רואים יותר טוב את השלוחה, הנה שלוחה כאן, שלוחת עיר דוד, והר הבית מצפון לה. ובעיה נוספת שאני רוצה לשים על סדר היום היא הבעיה הבאה, אז קודם כל בעיה ראשונה, המאה העשירית, בעיה ראשונה למעשה הברונזה המאוחרת, הזכרתי, בעיה שנייה, המאה העשירית. בעיה שלישית, תקופת הברזל 2א. אנחנו מן הברזל 2א, זה מושג ארכיאולוגי, שמתרגמים אותו לקרונולוגיה. אנחנו מדברים בעיקר בשלב המתקדם של התקופה הזאת, כלומר במאה ה-9 לפני הספירה. אני חוזר, המאה ה-9 לפני הספירה. בין 900 ל-800 לפני הספירה. עכשיו, מחקר ארכיאולוגי של השנים האחרונות, הראה בצורה ברורה, שביהודה היו מקומות מבוצרים באותה עת. לכיש, בית שמש, באר שבע, ערד, אולי גם מצפה מצפון לירושלים. והנה, בירושלים, הבירה, אין בכלל שרידים של ביצור מן התקופה הזו. אז מה אנחנו מדמיינים לעצמנו?
שערי השדה של הממלכה היו מבוצרות, בלחיש, בית שמש, באר שבע, מצפה, מצפון, מכל העברים ומכל הצדדים, ורק את הבירה הם שכחו לבצר, או נגמר להם הכסף, או מה, איך אנחנו רואים את הדבר הזה? הרי זה נוגד כל היגיון של המזרח התיכון הקדום. לא יכול להיות מצב כזה. ולכן, אנחנו כאן עומדים בפני בעיה רצינית ביותר. כי הביצורים בירושלים, המוקדמים ביותר מתקופת הברזל, שאנחנו מסוגלים לעקוב אחריהם, הם מן המאה השמינית, ואפילו מסוף המאה השמינית לפני הספירה. כלומר, מן המאה התשיעית אין דבר. וכאמור, השאלה האחרונה שאני שואל את עצמי כאן, היא לגבי פרשת זיכרונות נחמיה, שנכתבו אולי בתקופה הפרסית המאוחרת, או ההלניסטית המוקדמת, בכל אופן לפי מיטב הבנתי, ורוב החוקרים חושבים כך, לפחות לגבי העניין הזה, לפני התקופה החשמונאית. אם כך, שוב אנחנו נמצאים במצב, ששימו לב בבקשה, מן התקופה הפרסית, בתקופה ההלניסטית המוקדמת, כלומר התלמית, עד המאה השנייה, אין בירושלים כלום כמעט, כמעט אין אף קיר. אם נעשה מאמצים על אנושיים, אז לאחרונה אולי נמצא איזה קיר אחד או שניים מן ההלניסטית המוקדמת בחפירות חניון גבעתי. אבל זה לא יישוב של ממש, שפשוט להסתמך עליו שבאים לפרש את הדברים האלה. עכשיו, כאמור, זה לא סוף הסיפור, יש קשיים נוספים. הקושי הנוסף הראשון הוא שבעצם השרידים שכן מוכרים, הם נמצאים כולם בשטח מאוד מצומצם, הם לא על שלוחת עיר דוד במרכאות, אלא הם רק מעל המעיין. ויבוא מי שיבוא ויגיד, שבעצם מה שקרה, זה שאנשים באו למעיין במשך מאות שנים. עלו וירדו, חמורים, נפלו להם כלי חרס, נשברו, ולכן יש לנו שרידים מעל המעיין. אבל שרידים מעל המעיין לא בהכרח חייבים לייצג יישוב פעיל שהיה במקום, כי כאמור, מוצאים פה ושם חרס, אבל לא מוצאים בניינים או קירות, או משהו יותר משמעותי. כן, וכמו שאמרתי לכם קודם, היישוב המלא לאורך כל שלוחת עיר דוד, לאורך כל השטח הזה, בין הקדרון לבין הגיא המרכזי שעובר כאן, היישוב המלא... חברים, אתם מפריעים לי, תעשו בבקשה מיוט. תודה. היישוב המלא... הוא רק מתחיל במאה השמינית לפני הספירה, לאחר מכן שוב ניטש, ואז שוב בתקופה החשמונאית. כלומר, זה פועם, כמו איזה פעימות כאלה של התפשטות אל השלוחה הזאת, אל החלקים הדרומיים של השלוחה. עוד שאלה אחת מאוד משמעותית היא כזאת, שימו לב על התמונה מימין. יש לנו שרידים של ביצור, אומנם מן המאה השמינית, אבל שרידים של ביצור, בצד המזרחי, של שלוחת עיר דוד, מה שמכונה שלוחת עיר דוד, כן? הפס הכחול ששמתי לכם כאן על המצגת. אבל אין שרידים של ביצור בצד המערבי, בצד הצהוב בתמונה, הפס הצהוב. אז מה הולך כאן? תסבירו לי רגע. מה הולך כאן? הם בנו ביצור, מישהו בנה ביצור במאה השמינית בצד המזרחי ונגמר לו הכסף? או מה? או הוא נרדם בשמירה? או מה קרה שם בדיוק? למה אין ביצור בצד המערבי? והיו חפירות די מסיביות. שימו לב שבחלק הזה, כאן, אתם רואים כאן בתמונה, הנה שימו לב רגע אחד לאחבר, אתם רואים כאן את חניון גבעתי לפני שהוא נחפר. כאן מתנהלת עכשיו אחת החפירות הגדולות ביותר שנערכו אי פעם בירושלים. וכבר במקומות מסוימים הגיעו עד הסלע. ובכן, אין ביצור. אז איפה הביצור? מה קורה כאן? המסקנה הבלתי נמנעת היא שבזמן שבנו את הקו הכחול, עכשיו אני נשמע כמו המטרו של תל אביב, כן? הקו הירוק והקו האדום. אז בזמן שבנו את הקו הכחול, בזמן הזה, העיר כבר הייתה קיימת גם על השלוחה המערבית, כלומר, הרובע היהודי והרובע הארמני. ולכן לא היה צריך קו חומה בתוך העיר. כי קו החומה הכחול נמשך מן הסתם מכאן, ועלה מכאן אל הר ציון באיזושהי צורה. אין דרך אחרת להסביר את המצב הזה, חברים. אין דרך אחרת. אפשר להביא כל מיני סיפורים, אבל אנחנו באים, אתם זוכרים, אני מקווה, את הגישה שלי למחקר. אני כמו במדעים המדויקים, אני רוצה לראות עדויות. ואם אין עדויות, צריך להגיד על השלוחן, אין עדויות, לשים על השלוחן, ולנסות להבין מה קורה. אז כאן בתמונה אתם רואים את הביצורים בצד המזרחי, ואין ביצור בצד המערבי.
בעיה נוספת חמורה מאוד היא הבעיה הבאה, ואני צילמתי במיוחד התמונה הזאת יום אחד כדי להדגים את זה במצגות. התמונה הזאת צולמה איזה 100 מטר מעל שער האשפות לכיוון הר ציון. עליתי קצת בעלייה, נעמדתי שם וצילמתי תמונה. ובכן חברים, אני מחפש את שלוחת עיר דוד. אין שלוחת עיר דוד, לא רואים אותה בתמונה הזו. אתם רואים תמונה של המדרון כאן, ליד הצילום, ליד המצלמה. זה המדרון של הר ציון, וכאן כבר רואים את הצד השני, את כפר השילוח, את סילואן. איפה עיר דוד? לא רואים. למה? פשוט כי היא נמוכה, השלוחה נמוכה מאוד מאוד מאוד. למען האמת, השלוחה הזו נשלטת על ידי כל האזורים שמסביבה, ממזרח, ממערב ומצפון. וזה מצב לא נורמלי. עכשיו, נכון הוא שבתקופת הברזל לא היו מרגמות, ולא היו תותחים ולא היו טילים. כלומר, מרחק של כמה מאות מטרים אמור להספיק כדי להגן על היישוב. אבל זה לא כל כך פשוט. משום שאנחנו באמת רואים שרוב היישובים החשובים בהר, בתקופת הברונזה והברזל, ממוקמים בראש הגבעה, ולא במין מדרון כזה שמוקף בשלוחות גבוהות מכל הכיוונים. אין מצב כזה בשום מקום. אני לא מכיר מצב כזה בשום מקום בהר המרכזי של ארץ ישראל. עכשיו תגידו לי שזה בגלל המעיין. התשובה היא לא. מעיין רחוק קצת מן היישוב, קיים במקומות נוספים. אני למשל עבדכם, חופר בקריית יערים בשנים האחרונות. והנה בקריית יערים, מעל אבו גוש, המעיין, כמו כאן בדיוק, נמצא כמה מאות מטרים מן התל, וגם בשומרון המעיין לא נמצא ליד התל. ולא בנו את שומרון ליד המעיין, בנו את שומרון במקום שהתאים מבחינה הגנתית. לכן אין היגיון שהתל המקורי של העיר נמצא כאן על השלוחה הזאת. אז זאת בעיה נוספת. ולבסוף אני אציין אולי עוד בעיה אחת, והיא בעיה פסיכולוגית של החוקרים, של כולנו. כשאנחנו אומרים הר הבית, אנחנו מדמיינים לעצמנו את המצב שאתם רואים בתמונה עכשיו. קודם כל, כולנו היינו בדגם של ירושלים בימי בית שני, ואנחנו זוכרים איך נראה הר הבית בימי הורדוס. כלומר, בנו מתחם עצום, משטח מוגבה, במיטב המסורת של הארכיטקטורה הרומית, ובראשו בנו את המקדש, אבל רוב השטח היה פתוח, ומדובר כאן בשטח פתוח מאוד גדול שבמרכזו בניין. ואותו דבר גם לגבי הוא הדין בחרם אל שריף היום. אנחנו עולים לבקר בהר הבית, חרם אל שריף, אנחנו רגילים בפסיכולוגיה שלנו למצב שבו יש מתחם מאוד גדול פתוח, אפילו עם גינות ועצים ומטע של זיתים ודברים מסוג זה, ובאמצע עומדת כיפת הסלע. בניין אחד עומד באמצע. ובכן חברים נכבדים, זה לא היה המצב בתקופת הברונזה והברזל בשום מקום. אין מצב שבו הקימו מקדש בראש גבעה, והיה שטח כזה גדול פתוח. היא תהיה העיר איכן שתהיה, זה לא המצב. למה אני מתכוון? בכל הטילים של תקופת הברונזה והברזל בארץ ישראל, בכל המרכזים של ערי המדינה, כמו מגידו וחצור וגזר ומקומות לחיש, מקומות אחרים, ובכל הערים שהיו בירות של ממלכות טריטוריאליות, כמו, אני יודע, ניקח דוגמה, חמה בסוריה ומקומות אחרים, אמן וכו'. בדרך כלל, היחידה של הארמון והמקדש היא חלק אינטגרלי מתוך העיר. כלומר, היא מבודדת מן העיר, אבל היא לא מקיפה שטחים כאלה גדולים ריקים מכל עניין אחר. יש ארמון שהוא בדרך כלל הבניין היותר דומיננטי, ולידו מקדש שהוא בדרך כלל מקדש הדינסטיה, לא הבניין הדומיננטי כל כך, פחות מאשר הארמון, והם נמצאים בתוך העיר, אבל בתוך, כחלק אינטגרלי מתוך העיר. כלומר, אסור לנו שהמצב בתקופה הרומית ובתקופה המודרנית, או במאות השנים האחרונות, מן התקופה המוסלמית הקדומה באילך, יתאה אותנו. קיצורו של עניין ספק רב מאוד בעיניי, אם ניתן לזהות את התל של ירושלים בשלוחת עיר דוד, שאני אומר ספק רב בעיניי, אני מקטין את עמדתי. לפי דעתי זה בלתי אפשרי. והייתי אומר כאן, לפי כמו שאומרים במושג האמריקאי המפורסם, אבל הייתי עושה עליו היפוך, it looks like a duck and sounds like a duck וכולי, אם זה נשמע כמו ברווז והולך כמו ברווז, אז כן הייתי אומר, אם זה לא נשמע כמו ברווז ולא הולך כמו ברווז, אז זה לא ברווז. זאת אומרת, אין גם לשלוחת עיר דוד סילואטה של תל. חברים נכבדים, אתם טיילתם ברחבי ארץ ישראל, לטילים יש סילואטה. הם נראים כתל, תל נראה כתל.
אין, שוב, לחיש, חצור, מגידון, עניינים כאלה, אין כאן תל, הוא לא נראה כתל הדבר הזה, אין כאן אפילו מקום אחד שהסילואטה של השלוחה נראית כתל. ובכן, זה הרקע לשיחה שלנו. אז מה עושים? האם יכול להיות, והחלק הראשון סיימנו, עכשיו אנחנו עוברים לחלק השני, האם יכול להיות שהתל של ירושלים הקדומה, בתקופת הברונזה והברזל המוקדמת, כלומר הייתי אומר, אני כבר מספר לכם את מה שאני אומר אחר כך, עד נגיד 850-900 לפני הספירה, האם יכול להיות שהתל של ירושלים הקדומה היה בהר הבית? שזה בעצם הפתרון הקלאסי, האידיאלי, כי הר הבית היא הגבעה הגבוהה, המוקפת, המוגנת היטב מכל המקומות האחרים. תראו, זה נדמה כאילו שהר הבית מוגן רק ממזרח, אבל זה לא נכון, הטופוגרפיה היום מטעה. בעצם, במערב, הטירופויון, הגיא המרכזי, שהולך מכאן, באורך כל הצד המערבי של הר הבית, עד שער שכן, היה הרבה יותר נמוך בעבר מאשר היום. הוא מלא בשפחים, 10-15 מטרים של שפחים, לפי חפירות. ולכן כאן הייתה הגנה מאוד טובה לצד מערב. יתרה מזו, הדרום מוגן, יש כאן מדרון, וגם בצפון יש גיא שנכנס מכאן, כן, ובעצם נמצא בצפונו של הר הבית. הגיא הזה היום נעלם מאיתנו, כיוון שהוא נקבר תחת המתחם ההרודיאני. אבל אנחנו יודעים שהוא קיים ממחקרים טופוגרפיים של ירושלים. ולכן, אם בונים אם מדמיינים תל בהר הבית, הוא מוגן למעשה מכל הכיוונים מבחינה טופוגרפית. הוא נמצא במקום אידיאלי. חוץ מזה שהוא באמת לא מאוד קרוב אל המעיין. המעיין נמצא כאן, אז יש מרחק של זה 250-300 מטרים בין השוליים של התל לבין המעיין. עכשיו בואו נראה. לפי דעתי, הנה תמונה יפה של הר הבית משנות ה-30. לא יודע, פעם ראיתם אותה, זו תמונה מקסימה, לפי דעתי. אז הנה תראו, אני עושה לכם כאן תרגיל. אני לוקח ושוטל בהר הבית, תל, בגודל של 50 דונם. עכשיו, זה תל גדול. הטילים בהר המרכזי, הם בדרך כלל, הטילים המקוריים קטנים מזה. התל של שכם הוא נגיד 35-40 דונם, משהו כזה. חברון, 25-30. בית אל, 25-30. שילה, 20-25, סדר גודל כזה. ואני אומר, בואו נהיה נחמד איתכם, עם כולנו, עם עצמי. אני מגדיל אותו ל-50 דונם, יש מקום, אני שותל אותו. ועדיין, שמרתי מרחק סביר מהקירות של המתחם ההרודיאני, של כל המתחם, מכל הכיוונים. זאת אומרת, כדי שלא יבוא מישהו מכם ויגיד, למה לא מוצאים קרמיקה, אני יודע, מהברונזה התיכונה, חפירות שנעשות ליד הר הבית מצד מערב, משום שהתל קצת רחוק. 50 דונם אפשר לשתול כאן בקלות, כשבראש התל נמצא הבניין של חרם אל שריף, שהוא גם יושב כיפת הסלע, הוא יושב מעל הסלע, הסלע חשוף היום בתוכו, זה לא צריך להפליא, כי גם בתלים אחרים בהר של ארץ ישראל, הסלע חשוף. כן, איכן היה מתחם, מקום, במקרה כזה מיקום המתחם של הארמון והמקדש, אינני יודע. יש, אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע כי גם אין לנו זמן. הייתי אומר שיש אפשרויות אחדות. חוקרים עסקו בזה, כי הר הבית, הארמון והמקדש מקובל על כולם שהיה בהר הבית, ולא בשלוחת עיר דוד. אז אני אומר שעל הר הבית היה גם התל וגם מתחם, הארמון והמקדש, כמו שאנחנו רואים בכל המקומות האחרים, למשל, אם לוקחים כאן את התמונה של שכם, מן האוויר, במקום הזה, אז אתם רואים, התל נמצא כאן, והוא נמשך גם מתחת לשטחים הבנויים, ובתוכו נמצא גם, למשל, המקדש, בתוך התל הזה כאן, בראש על איזה מתחם קצת מוגבר. עכשיו, זה מסביר, כאמור, למה השרידים נמצאים בעיקר באזור המעיין. כי אם תל היה בהר הבית, ואנשים היו באים אל המעיין, אז סביר שהייתה פעילות חזקה ליד המעיין, היו צריכים לבוא לשם עם חמורים, לשאוב מים, הירידה גם היא מאוד תלולה, בעלייה בחזרה, וגם אולי היה צריך להקים איזושהי מצודה, כדי להגל על המים. מצודה שהייתה מנותקת אולי אפילו, מן החלק המרכזי של התל. למשל, אני אתן לכם דוגמה, יש שרידים מאוד גדולים ומשמעותיים ומרשימים מן הברונזה התיכונה באזור המעיין, ואני חושב שהשרידים האלה
באזור המעיין, מן הברונזה מן הברונזה התיכונה, הם שרידים של איזה מצוגה שהגנה על המים. אני חושב גם שהשרידים שתוארו על ידי אילת מזר כארמון דוד, במתחם המבקרים, בשלוחת עיר דוד, הם שרידים של איזשהו בניין גדול מבוצר, שכאן נמצא מימין בתמונה הזאת, כאן, איזשהו מקום, בניין מבוצר שהגן על המים. ככה לכל אופן אני רואה את פני הדברים. עכשיו, אם כך, ההתפשטות מי ההר הבית, בפעמים שהעיר התפשטה, היא לא התפשטה רק על שלוחת עיר דוד. בפעמים שהעיר גדלה, היא גדלה בבת אחת בצורה משמעותית, פעמיים בהיסטוריה שלה, ואז היא התפשטה הן על שלוחת עיר דוד, כלומר אל המקום הזה, אבל גם אל החלק של הגבעה הדרום-הערבית, כאן, הרובע הארמני והרובע היהודי של היום. ולכן לא היה צריך חומה כאן, בצד הזה, למעשה. כי זה היה חלק מתוך העיר. והדברים האלו קרו פעמיים, היו שתי פעימות כאלה. פעימה אחת של התפשטות בבת אחת בתקופת הברזל המתקדמת במאה השמינית, לאחר חורבן ישראל, אני לא אכנס כרגע לכל התיאוריות למה זה קרה, אני אומר שזה קרה, וכאן הארכיאולוגיה היא מאוד מאוד משמעותית, היא מראה בדיוק מתי זה קרה, משום שבכל האזור הגדול הזה כאן, אין אפילו חרס אחד שקודם לשנת 800 נגיד, סליחה, אני חוזר בי, אין חרס אחד שקודם לשנת 770-80, ולכן זה התרחש במאה השמינית, הגידול הזה כאן, וכנראה בשלב מאוחר של המאה השמינית. וכך זה חזר גם בתקופה החשמונאית, לפי דעתי בעיקר בשלב מתקדם, נגיד בימי הורקנוס והלאה, החל משנות ה-30 של המאה השנייה לפני הספירה. עכשיו בואו נראה לאחור וננסה לסגור את העניין הזה איכשהו to wrap it up, לסגור את ההרצאה הקצרה הזאת. עכשיו, זה מסביר בעצם מה קרה כאן, מה אני מציע לכם? אני מציע לכם הסבר שמחלץ אותנו מן המצוקה. עכשיו, אני בהפוך על הפוך, אני חייב להגיד כאן בצורה אירונית, אם מותר לי, אני בהפוך על הפוך על הפוך, בעצם מחלץ את ירושלים מצרה גדולה. אני שנחשב כאילו בחלק מהציבור, כאחד שיש לו גישה ביקורתית, לא מתפשרת וכדומה, אני בעצם קרש ההצלה, חבל ההצלה. למה? כי אני אומר לכם שהעיר הייתה, העיר הגרעין של העיר בתקופת הברונזה, היה בהר הבית. שם היה התל הקדום, בברונזה הקדומה, בברונזה התיכונה, בברונזה המאוחרת, בראשית תקופת הברזל, במאה העשירית, לפי דעתי, עד אמצע המאה התשיעית. מיד אני אסביר מדוע אני אומר את זה. ולכן, אין צורך בכלל, אין מה לחפש את ירושלים של המאה העשירית בשלוחת עיר דוד, כי היא פשוט לא הייתה שם. עכשיו, אני לא חושב שבשלוחת עיר דוד, בהר הבית, היה תל גדול ומפואר ועיר מפוארת מעין כמוה, כפי שמתוארת במקרא, משום שאני חושב התיאור המקראי הוא בא מן הידיים של סופרים מאוחרים, שבעצם עושים טלסקופיזציה לאחור של המצב בימיהם, וגם קצת משלבים, מכניסים אידיאולוגיה ותיאולוגיה בתוך העניין הזה, מאות שנים לאחר המאה העשירית. אבל עדיין היה יישוב במאה העשירית, צריך להיות יישוב, הוא יהיה בתל של הר הבית. כן, והדבר הזה השתנה, התל היה בהר הבית, הנה אתם רואים את זה כאן, בתמונה משמאל, אבל הוא התחיל להתפשט, היישוב, סליחה, התחיל להתפשט. חברים, תעשו מיוט בבקשה. תודה. והיישוב מתחיל להתפשט דרומה, במאה התשיעית. איך אני יודע את זה? משום שבשלושה מקומות שנחפרו בשנים האחרונות, ומסומנים כאן בריבוע כחול, מחוץ להר הבית, במדרון הדרומי לכיוון המעיין, יש שרידים מן המאה התשיעית. גם בחניון גבעתי, במדרון שלו המערבי, גם כאן בחפירות אילת מזר מדרום למסגד אל-אקסה, וגם כאן בחפירות אילת מזר במרכז המבקרים. ולכן זה מאה התשיעית, כשמדברים על תיארוך של דברים, אתם יודעים, אני לא מתארך על פי פסוקים מקראיים, ארכיאולוגיה, אני מתארך על פי קרבון 14, על פי פחמן 14. והדברים האלה הם מן המאה התשיעית. ולכן במאה התשיעית, לפי דעתי במחצית השנייה של המאה התשיעית, אבל זה כבר בעצם פרשנות היסטורית, העיר מתפשטת, מתחילה להתפשט דרומה. בשלב הראשון היא מגיעה רק עדנה, היא לא מתפשטת על החלקים האלה של שלוחת עיר דוד, כאן אין כלום, והיא לא מתפשטת אל הגבעה הדרום-מערבית. וגם בתקופה הפרסית וההלניסטית, כשאנחנו רואים עדויות ליישוב, כמו תביעות חותם,
אבל אנחנו, כן, התמונה הזאת היא, תתעלמו ממנה רגע, אנחנו רואים בעיקר דברים מן הסוג הזה, באזור המעיין, אבל אין יישוב, אין קירות, אין בתים, היישוב היה בהר הבית, וזה מסביר אולי, גם זה מאפשר לפחות הייתי אומר, לומר שהחלק של ספר נחמיה, שאפשר לקרוא לו בשם זיכרונות נחמיה, אפשר, ניתן לתאריך אותו אם רוצים, למאות הארבע או השלוש לפני הספירה, לפני התקופה החשמונאית. כן, ואז בסוף, לבסוף אני אומר דבר אחרון בציניות קצנה, יבואו אליי בתעלות ויגידו, טוב, זה דבר שאי אפשר להוכיח אותו כמובן, למה אי אפשר להוכיח? כי אי אפשר לחפור בהר הבית. אתם יודעים שהר הבית זה מקום אולי הרגיש ביותר בעולם מבחינה פוליטית, תעלה להר הבית עם מאדר, אתה מקבל מלחמת עולם, פחות או יותר תוך שלוש שעות או משהו כזה, ואני ממליץ מאוד לא לעשות את זה, אם אפשר. אז אי אפשר לחפור בהר הבית, ואי אפשר לדעת, ולכן כביכול זה מצב אידיאלי לחוקר, אני מציע הצעה שאי אפשר לבדוק אותה. אבל זה לא מדויק, כי בעצם יש רמזים באזור הר הבית, ואני כאן מסיים, אני אספר לכם, רשות העתיקות ניהלה פעם איזה פיקוח על עבודה שעשה הוואקף בהר הבית, בהנחת קווי חשמל, הם חפרו תעלות, ומהחפירה הקטנה הזאת יצאו שרידים ויצא הרבה קרמיקה מתקופת חרסים, ממצאים מתקופת הברזל. שנית, יש רמזים למה שנמצא בהר הבית, מחפירות מסביב להר הבית, גם מבדיקה שנעשתה כאן ממזרח, גם מן הבדיקות שנעשו מדרום, גם מן הבדיקות שחפירות בנימין מזר, בשנים הראשונות של המחקר אחרי מלחמת ששת הימים, חפירות שנעשו כאן בדרום מערב, ובצד הזה של אזור שמדרום לכותל, בכותל הדרומי נקרא לזה ככה, כל אלו כן מראים שיש במקום פעילות, הייתי אומר שפחים, שפעילות שכנראה באה מן התל שהיה על הר הבית. כלומר, ההצעה שאני מציע, בזה אני סוגר את השיחה הקצרה הזאת, ההצעה שאני מציע למעשה שהתל הקדום היה כאן בהר הבית, ושהעיר כמו איזה מפוח שמתפשט ומתכווץ, בתקופות מסוימות התפשטה מכאן דרומה לכיוון המעיין, ועוד יותר על כל שלוחת עיר דוד, ועוד יותר גם אל הגבעה הדרום הערבית, ובתקופות אחרות, בהתאם נסיבות גיאופוליטיות ויישוביות, דמוגרפיות, היא הצטמקה. אז היא התפשטה פעם אחת בתקופת הברזל המאוחרת, ופעם שנייה בתקופה החשמונאית. בתקופות שהעיר התפשטה, היא הפכה להיות אחת הערים הגדולות ביותר בארץ ישראל. כלומר, בתקופות שהיא הייתה רק בהר הבית, היא הייתה עיר רגילה, מרכז של זה עיר מדינה, כמו מקומות אחרים. בתקופות שהיא התפשטה, היא הפכה לאחת הערים הגדולות בארץ ישראל, זה נושא להרצאה אחרת, מדוע היא התפשטה, מתי התפשטה, תחת אלו נסיבות היא הפכה לעיר כל גדולה בתקופות מסוימות. תודה רבה לכם. ישראל, תודה רבה. אהוד, אתה יכול לפתוח לאנשים את המיקרופונים, אני חושב שיש הזדמנות נדירה אולי לשאול כמה שאלות את פרופסור פינקלשטיין. שאלה לשאול? אחד יכול לפתוח לעצמו את המיקרופון, אבל בבקשה לפתוח רק אם יש שאלה, ולהמתין בסבלנות עד שתינתן התשובה לשאלה הקודמת. כן, אנחנו 350 איש. זה דודי שפירה. אפשר לשאול? ישראל מדבר. יש לי שאול. כן, ישראל, בבקשה. אני שואל את הפרופסור, מה המשמעות לגבי תקופת דוד ושלמה, לעובדה שאתה אומר, שבתקופתם, במאה העשירית, ירושלים הייתה תל כזה של על הר הבית. מה המשמעות לגבי המעמד של תקופתם? טוב, תראה, אני רמזתי לזה, בואו אני אומר את זה בצורה ברורה. לא, אל תרמוז. אין סיבה להניח. אני אומר את זה, אני חושב שאין סיבה להניח שהעיר לא הייתה מיושבת במאה העשירית, סביר להניח שהייתה מיושבת, היא הייתה מרוכזת בהר הבית. אנחנו גולשים כאן לעניינים אחרים לחלוטין של חקר המקרא, אני לא רוצה להיכנס לזה כאן עכשיו, אני, אתם יודעים, אני יש לי גישה, אני בא מהסקול, כן, מהגישה הביקורתית לחקר המקרא. אז אני, התיאורים המקראיים, נגיד, של ימי שלמה, הם כולם באים מן המציאות המאוחרת. אני חושב שתיאור ימי שלמה, למשל, שהוא התיאור של העיר
המפוארת. התיאור הזה בא מהמציאות שהייתה בירושלים ובארץ ישראל במאות ה-8 וה-7 לפני הספירה. לא ניכנס לזה כרגע, בשיחות עם אלכס אנחנו נגיע ל... כבר, בעצם היינו כבר בקליפים, גם דיברנו על שלמה, אתם יכולים לראות שם. אבל אני לא מפקפק בסדר המלכים, ובעובדה שהדמויות של דוד ושלמה, הן מבוססות על דמויות היסטוריות. אני לא, יש כאלה שפוסלים בכלל את דוד ושלמה כדמויות היסטוריות. אני לא, מכל מיני סיבות שאין לי זמן להיכנס לזה כאן, אני לא פוסל את ההיסטוריסיטי, את ההיסטוריות של דוד ושלמה, מייסדי השושלת בירושלים. ולכן אני חושב שבימיהם, העיר הייתה, העיר, היישוב היה קטן ודל ולא מבוצר מן הסתם בהר הבית, אינני יודע כמובן, אני, כשאני אומר איננו מבוצר מן הסתם, אני מקיש ממה שאני יודע מאתרים אחרים ביהודה, שרובם לפחות מתבצרים רק במאה התשיעית ולפי דעתי במחצית השנייה שלה. ולכן לא הייתה ממלכה כזו גדולה? אני לא, הממלכה המאוחדת היא לא תיאור, זה לא תיאור היסטורי מאלף ואחת סיבות אחרות, שלא ניכנס לזה כאן, זה הרצאה בפני עצמה, בשום פנים ואופן לא ניכנס היום לעניין הזה, זה לא תיאור היסטורי, זה קונסטרוקציה של סופרים מקראים. ישראל, אפשר לשאול? כן, השאלה שלי אומרת, לאור הממצא שהיה בתל דן, ושם נמצא הכתובת בית דוד, ונוסף לזה בקיפה, האם יש איזה ספק על בית דוד ושלמה? תראה, לי אין ספק לגבי ההיסטוריות של המייסדים של השושלת בירושלים. מה פירוש מייסדי שושלת, ומתי בדיוק הם חיו בתוך המאה העשירית, והאם אלה שאלות כבר אחרות. אני מדבר רק באופן כללי על הרצף של המלכים ביהודה, בירושלים. עכשיו, יש להבדיל בין שתי העדויות האלו של תל דן ושל קייפה, הן באות מתקופות שונות והן מספרות סיפור שונה. בתל דן, בכתובת, יש בפירוש התייחסות לבית דוד, כל הניסיונות לחשוב ולהראות שזה כביכול לא מתייחס לטריטוריאלית לממלכה נכשלו, שם מלך דמשק שמציב את הכתובת בסוף המאה התשיעית לפני הספירה, משתמש בז'אנר שהיה מקובל בתקופה שלו, גם אצל האשורים, לכנות את הממלכה, על שם המייסדים של הבירה או של השושלת. אז הם קוראים ליהודה, בית דוד, כמו שהאשורים קראו לישראל, בית עומרי, ברוב התקופות. גם אגב, בית עומרי, גם בתקופות שבית עומרי כבר לא הייתה בשלטון, כלומר במאה השמינית. אז יש את הזיכרון הזה. אז הכתובת של קטן היא הוכחה, היא ראייה משמעותית. עניין קייפה הוא עניין קצת אחר, זה אתר חשוב מהמאה העשירית, מעניין ביותר, ששופך או מעורר מחשבות ושאלות. הבעיה בקייפה, שניתן לשאול שאלה לגבי השיוך הטריטוריו פוליטי של היישוב הזה. כלומר, יש שם יישוב מבוצר, ואכן הוא מהמאה העשירית, אבל השאלה היא, האם הוא שייך ליהודה, או האם הוא שייך למשהו שפלתי נאמר, כמו שיחדים אמרו, או האם הוא שייך לאיזו פורמציה טריטוריאלית ישראלית, צפונית, שהתקיימה, מרכזה היה בהר מצפון ירושלים, זאת שאלה פתוחה, אין לנו זמן להיכנס לזה כרגע. עכשיו, אני... דודו שפירה, בבקשה. אוקיי, שלום ישראל, שמח. שלום, שלום דוד, שלום. תראה, אי אפשר להתחמק, ההצעה שלך יצאה מאוד מעניינת, ואני חושב שגם חשובה, אבל אי אפשר להתחמק מהעובדה שהיא לא מבוססת על אף ממצא ארכיאולוגי, אלא רק על ההיגיון, על ראיית תמונה מסוימת. ואני בהמשך גם כן למה שנאמר קודם, רוצה לקחת את זה לשלושה שבועים קדימה, ולשאול אותך לראות אם הדברים האלה בעצם מסתדרים, על כך שאין לנו בעצם, ששם למעלה על הר הבית, העיר המבוצרת, הייתה עיר מבוצרת, או אולי אפילו, אין סימנים, אבל אם אין סימנים, יכול להיות שגם הייתה מבוצרת, ושם היה ארמון דוד, ארמון שלמה ומקדש שלמה, ושם הייתה בעצם עיר בירתו של שלמה. ולכן אפשר לומר מכאן, שאם נצא מהמסקנה הזאת, אז הטענה המינימליסטית, ששלמה ודוד הם בדואים, יושבי אוהלים, ששלטו על שבט קטן, קורסת. זה דבר אחד. הדבר השני זה שירושלים שעל התל, היא לפיכך עיר ממלכתו של דוד, ובהתאם לכך נוכל גם לסבור, שאולי ערים אחרות, כמו קייפה שהזכירו אותה, כמו
שכבה 5 בלחיש, כמו טליטון, בית שמש, שכולם הם ערים מהמאות, מהמאה העשירית לפני הספירה, היו שייכים, כן, היו ערים יהודאיות, שפעלו תחת שלטון מרכזי שפעל מירושלים את אותה העת, מכיוון ששם ישב שלמה, שם הייתה בירת אותה ממלכה קטנטונת שנקראת יהודה. והדבר השלישי, הנקודה השלישי שאני רוצה לשאול, להתייחס בעצם אליה, שנוכל ללכת אולי עוד צעד אחד קדימה, וגם לקבל את הסיפור המקראי, שאכן הייתה ממלכה מאוחדת, על פי הסיפור המקראי, למרות שאנחנו יודעים שזה עומד בדיבייט רציני מאוד היום. תראה, אני אענה כך, אני מקווה שלא שכחתי את ההתחלה, כי אתה יודע, דוד, בגילנו כבר לא זוכרים יותר מדקה אחת אחורה. זה בהרצאות אחרות פה. מה? זה בהרצאות אחרות באתר. הנושא נקרא. אז אני מקווה שאני זוכר. תראה, דוד, תראה, אני סובר, אני סבור ש... כן, אני חושב, אני מסכים איתך, שאין סיבה, כיוון שאני מקבל את ההיסטוריה, תראה, כיוון שאני מקבל את ההיסטוריות של המייסדים של השושלת על פי נגיד התפיסה המקראית, דוד ושלמה, אי אפשר להניח בשום פנים ואופן שאני, תדע לך, כל העניין הזה של בדואים גרו באוהלים וכולי, זה לא בא ממני, זה בא מפרשנות על דברים שאני אומר. אנשים, אני אומר לך ולכל החברים שנמצאים עכשיו על הזום כאן, ללכת תמיד אל המקור, לא תמצאו אצלי שום דבר אמירה מהסוג הזה, זה דברים שאומרים עליי, זה לא דברים שאני אומר. אז אני לא יכול להגן על עצמי הדברים שלא אמרתי, זה קצת מגוחך. אני חושב שאם הייתה שושלת, הייתה בירה. כי אם הייתה בירה לאביחיפה, שהוא גם כן שלט על, אני אגיד אפילו משהו לקראתך יותר משמעותי, אם לאביחיפה הייתה בירה בירושלים, זה המלך שנזכר, המלך של ירושלים בתקופת אל אמרנה, כן? אם הייתה לו בירה בירושלים, כשאתה קורא את מכתבי אל אמרנה, את מכתבי אבדיחיפה, או אלו שמתלוננים עליו, אתה רואה שהוא היה מלך די משמעותי בתוך התמונה של ארץ ישראל. כלומר, הוא נמצא במריבות עם הרי השפלה, יש לו השפעה למרחוק, הוא משמעותי, הוא אחד היותר חשובים. אז נכון שאנחנו לא יודעים את התמונה המלאה, כי יש בידינו 400 מכתבים, ומי יודע, אולי בבור ליד יש עוד 4,000 מכתבים שמספרים תמונה אחרת, אני לא יודע. נגיד, צריכים להביא תמיד במדע את המשחק הזה בין מה שיודעים ומה שלא יודעים. אבל ממה שכן יודעים, אביחיפה הייתה דמות, היה דמות מרכזית בארץ ישראל. וזה נובע מהמצב המיוחד של הממלכות ההרריות, שהיה להם מצב דמוגרפי מיוחד, של יושבי קבע ונבדים ודברים מסוג זה. אז רגע, תנו לי רגע להשתיק את הטלפון שלי, שפתאום כאן קפץ לי, אז רק שנייה. אופס, זהו, גם אני שוכח לפעמים. אז אין סיבה לחשוב, אם אבדיחיפה היה כך, אין סיבה לחשוב ששלמה לא היה כך. כלומר, היה ארמון והיה מקדש, אני לא בטוח שאני לא הייתי אפר, הייתי אומר אפילו שאני לא בטוח ש... אפשר להסתמך על התיאור המקראי שנכתב באיזשהו מקום בסוף המאה השביעית לכל המוקדם, כדי לשחזר את המקדש והארמון האלה, שמן הסתם עברו הרבה מאוד שינויים ושינויים, והחבות והקטנות, ולך תדע מה. אבל היה משהו בוודאי, זה היה מרכז של שלטון. עכשיו, בין זה ובין ממלכה מאוחדת גדולה, יש מרחק רב, והוורדיקט, גזר הדין לא בא רק מירושלים. כן. גזר הדין, חברים, אתם מפריעים לי, תעשו מיוט. חברים, מיוט. תודה. בין זה ובין התמונה הרחבה, הגדולה, יש מרחק, ואין דרך, כשבאים לטפל בענייני שלמה, בממלכתו, והשאלה האם הייתה ממלכה מאוחדת גדולה, אין דרך אלא להסתכל על כל רחבי ארץ ישראל, יתרה מזו, על כל רחבי הלבנט, על ההיגיון בלבנט, על המצב בסוריה באותה עת, על צמיחת המדינות הטריטוריאליות, על התיארוך של השרידים שנחשבים כשרידים מימי שלמה, ועוד 1001 שאלות שנשאלות, ובסוף גם צריך להסתכל על מה אומר חקר המקרא הביקורתי על הטקסטים האלה. אז לכן אני לא הייתי מקיש מזה שיש בירושלים יישוב במאה העשירית, אינני יודע, אתה צודק, אינני יודע אם הוא היה... בתוך התל הזה שעלה רבית על פי דעתי, אם הוא היה יותר גדול או יותר קטן, לפי דעתי הוא לא היה מבוצר, אני מקיש את זה, כמו שאמרתי קודם, מן המצב בערי יהודה אחרות. אגב, אתה הזכרת את כולם בנשימה אחת, אבל הם לא בנשימה אחת, הם לא כולם מאותה תקופה. כלומר, לחיש חמש
בית שמש וקייפה וכולי, יש שם ניואנסים קטנים שהם משמעותיים ביותר. אז אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אנחנו לא נעשה כאן עכשיו שיעור בארכיאולוגיה, זה ממש לא לעניין ולא לא המקום. אבל, אז זאת אומרת, כן, אתה צודק בחלק מהדברים, אני לא הייתי הולך מזה לשחזורים הרבה יותר גדולים שמקיפים את כל רחבי ארץ ישראל. אני רק הייתי מוסיף שיש בינינו מחלוקת, עד כמה שאני מכיר את כתביך, את מאמריך, בנושא של הכתיבה של התנ"ך. תנ"ך לא נכתב במאה השביעית, הוא נכתב אמנם במאה השביעית, אבל הוא בנוי על מקורות קדומים, ובפרשת שלמה בוודאי שישנם מקורות קדומים, בטח תיאור המקדש, ועוד דברים נוספים שהיו, ועל זה אנחנו חלוקים, אני חושב. אנחנו חלוקים בהחלט, אני חושב שהיו מקורות קדומים, אני לא חושב שהם הולכים אחורה מן המאה השמינית לפני הספירה, נגיד משנת 800, ואלו שקיימים, הקדומים שביניהם, הם באים יותר מממלכת, לפי דעתי, הם באים יותר מממלכת ישראל מאשר מממלכת יהודה, אבל כאמור אנחנו חלוקים בעניין הזה. איזו שאלה? מי רוצה לשאול בבקשה? אני רוצה לשאול. מי זה אני? מוני סלע. אוקיי. האם באמת יש סברה עם שלמה בנה את בית המקדש הראשון? ואם יש בכלל יהודיות לדברים האלה? הטקסט המקראי אומר ששלמה בנה את המקדש. תשמע, אי אפשר, כמו שדיברתי עם דוד בקודם, אי אפשר, עם דוד שפירה, אי אפשר לוודא את העניין הזה. אנחנו לא, רק חפירה, אתה יודע מה, סליחה, גם חפירה מסיבית בהר הבית, לפי דעתי, לא הייתה מועילה, משום שהר הבית שותח לחלוטין בזמן שהורדוס הקים את המתחם הגדול הזה, וספק גדול בעיניי אם שרידים רבים נשמרו מהתקופות שלפני כן. חרסים אולי כן, קירות ובניינים, אני בספק רב מאוד. אז לכן, צריך להישאר, אנחנו נשארים עם הטקסט המקראי. ההיגיון אומר שכן, הייתי אומר את זה כך, ההיגיון אומר, כמו שאמרתי לדוד, שכן, היה מקדש דינסטי, בניין צנוע, ליד ארמון שמסתמה היה יותר גדול, כך זה במקומות שאנחנו כן מכירים מן החפירות, בחזקיהו, לא? היה, במאה העשירית, היה ארמון ומקדש במאה העשירית, לפי מיטב הבנתי, אבל אז נשאלות שאלות אחרות משמעותיות, לא פחות. אז מה? בואו נשחק רגע משחק. אנחנו נכנסים עכשיו למשחק, מגרש המשחקים, נכנסנו. יש עיר מדינה בתקופת הברונזה המאוחרת. לאבדיחיפה יש מקדש וארמון. למה לא? אם יש במגידו לבירדיה, למה שלא יהיה לאבדיחיפה? או לאחד אחרים מאמרנה? אוקיי. אז מה קרה אחר כך במאה ה-13 לפני הספירה? הרי המאה ה-14 אנחנו יודעים עליה רק משום שנפתח חלון הזדמנויות טקסטואלי. אבל סביר להניח שהמצב הזה נמשך לפחות עד נסיגת מצרים מארץ ישראל. כלומר, סוף המאה ה-12 לפני הספירה. אז מה היה אחר כך? אז מה, העיר הזאת חרבה? או כן או לא? יש לנו עדיות לחורבנות גדולים בהר? לא לגמרי בטוח. ויש מקומות שיש חורבנות, כמו בחצור, קצת יותר מוקדם. יש מקומות שהתמונה היא פחות חד משמעית. ואז שהיישוב התאושש, אז מה, הוא חי לו פתאום 200 שנה בלי מקדש? רק בגלל שאנחנו חושבים שהמקדש נבנה על ידי שלמה, זה מסובך מאוד. אז נשאלת השאלה, וכבר כתבו על זה חוקרים גרמנים, לא מעט לפניי, בשנים עברו, שיכול, האם המקדש הזה במאה העשירית, הוא לא המשך של מקדש שהיה קיים כבר קודם לכן? זאת גם כן שאלה מאוד משמעותית, שלא לדבר על השאלה, שאלת השאלות, שאני בכלל לא רוצה להיכנס אליה כאן, כי מיד תפרוץ מאומה, ויגאל בן נון התחיל לצעוק עליי, ואני פוחד ממנו, אז אני צוחק. אז מה, יש כמובן השאלה, מה האלוהות שעבדו אותה למי, במקדש הזה בירושלים, או מה האלוהיות שעבדו אותן במקדש בירושלים? זאת כבר שאלה אחרת, לא בואו להרצאה, הרצאה אחרת, לא היום. אני מבין שחזקיהו, יש גם סברה שחזקיהו בנה את בית המקדש בשנת 700 לפני הספירה. אני לא חושב שזאת, אני לא חושב שזה אפשרי, שבוא נגיד, בוא נשחק משחק עכשיו, אני אוהב את המשחקים האלה, בוא עוד פעם נשחק משחק. יושבים לך במאה השביעית לפני הספירה, יושב המחבר הדויטרונומיסטי, שכותב את ספר מלאכים. הוא מספר ששלמה בנה את המקדש. אבל בעצם חזקיהו בנה את המקדש. ואז הוא מספר את הסיפורים שלו, פתאום הסבא שלו, שיושב חצי סנילי
שם בקורסה לידו, בחדר, בזמן שהוא כותב, אומר לו, מה אתה מקשקש? אני זוכרת עם חזקיהו. שום מקדש לא בנו אז, היה כבר מקדש אז. מה אני מנסה להגיד בצחוק? אני מנסה להגיד שצריכים להביא את המסורות האלה על רקע איך אתה משווק אותם לאוכלוסייה שסביבך. אתה לא יכול לשווק סיפור על מקדש מימים קדומים לתוך אוכלוסייה שיש לה מסורת חזקה כזו ושהיא זוכרת כבר את המאה השמינית מימי חזקיהו. מה עוד שאין בזה שום היגיון, משום שמה? אז בוא נגיד שחזקיהו בנה את המקדש, אז מה? לעוזיהו לא היה מקדש, ולאמציה לא היה מקדש, וליהואש לא היה מקדש, וליהושפט לא היה מקדש, ולעשה לא היה מקדש. אין היגיון בזה, הרי כל הרי המדינה של המרחב של הלבנט היו בהם מקדשים לצד, מקדשי דינסטיה לצד ארמון, וגם הממלכות הטריטוריאליות. אז אני לא רואה בזה היגיון בטענה כזו. יש טענה כזו, אני לא רואה בהיגיון. תודה. אוקיי, יש לנו עוד שואל? לא, אז אין לנו פה עוד שואל. אלכס, לפני שאני מעביר אליך לתודות לפרופסור ישראל פינקלשטיין ולדוקטור יגאל בינון, אנחנו יכולים לתמצת את הכל במילה סלע, כי מול כיפת הסלע יש את סלע קיומנו וזה סלע המחלוקת פה. אז יש לנו פה הרבה מאוד סלעים לאורך כל הדרך, ואנחנו מנסים לראות איפה אנחנו נמצאים ואיך אנחנו ממשיכים. נכון. אז אלכס, הכדור עובר אליך, בבקשה. אלכס? נשאר לי רק להודות, גם לדוקטור יגאל בן-נון וגם לפרופסור ישראל פינקלשטיין. בהחלט זכינו היום בשיחה מאוד נדירה עם שניהם, ותודה רבה לכם על ההשתתפות. תודה רבה, כל טוב, בהצלחה. לפני שאנחנו ממשיכים רק, אני מבקש להזכיר לכם שב-4 אחר הצהריים יש לנו את ההרצאה של אלכס צייטלין שמצטנע לו, וב-5 יש לנו את ההרצאה של דוקטור דוד שפירה, שגרם לנו פה לפני דקות מספר, לשיח מרתק יחד עם פרופסור פינקלשטיין, וזה ממש היה בית ספר לתרבות דיבור ולליבון של דברים גם שיש חוסר הסכמות. אני רוצה להודות לכם על כך, ממש. זה גם אירוע מאוד נדיר, ואני אומר לך, זה יירשם בדברי הימים. אוקיי. זה באמת, אני כתבתי לאריק, לשותף שלי שמתפתח פה משהו נדיר. זה ממש היה מרגש לשמוע ולראות את זה, ואני שמח שהייתה לי זכות לקחת בזה חלק. אז אנשים יקרים, אנחנו נפגשים פה, כנסו בבקשה ב-3:50 כבר לזום, כדי שנוכל להתחיל בזמן, כדי שאלכס יוכל להתחיל בזמן את ההרצאה שלו, ו... כמובן שנמשיך אחר כך עם דוקטור דוד שפירה.